שלום לכולם. בסרטון הזה אני אצייר 3 ציורים בעזרת 3 אמוג'י וצ'אט GPT. אתה יכול לשלוח לי 3 אמוג'י ואני אצייר ציור בעזרתם. איזה רעיון כיפי. הנה 3 אמוג'ים בשביל ההזרעה שלך, בהצלחה בציור. אני כבר סקרן לראות מה תיצור רוצה שיעזור לחשוב סיפור קטן שקשור אליהם. אז 3 האמוג'ים הראשונים הם שועל, תות וגשם. החלטתי לצייר אישה עם אוזניים של שועל עם שמלה ומטריה שנראים כמו תות. במקום גשם ציירתי מטריה. אני יודע שזה לא אותו דבר, אבל זה לפחות איכשהו קשור לזה. בואו נראה מה יגיד על הציור הזה צ'אט GPT. וואו, איזה ציור מקסים ומקורי יצא לך. הסילוב של שועלית עם שמלה ומטריית תות פשוט גאוני, וגם ההבאה שלה ממש מתוקה ומעוררת הזדהות. נראה כאילו היא תקועה בגשם ולא ציפתה לזה, אבל מתמודדת באומץ ובסטייל. רוצה שיכתוב לך סיפור קצר שמתאים לדמות הזאת? או אולי תיאור לדמות, שם, גיל, תחביבים, רקע קטן? שלח לי את 3 האמוג'ים אבל כבר האחרים, ואני אצייר עוד ציור. איזה כיף! הנה 3 אמוג'ים חדשים לגמרי. מחכה לראות מה תצייר הפעם. זה מרגיש שיהיה לזה, ויהיה בלילי, רגוע ומסתורי. רוצה שגם אחשוב לך רעיון קטן שיחבר ביניהם? 3 האמוג'ים הבאים הם ינשוף, ירח וכוסים. מה זה בכלל? אני ציירתי ילד עם מסכה של ינשוף, שמחזיק ביד כוס, וכנראה לפי זה שהוא לבוש בג'קט חם, הוא מחזיק כוס תה כדי להתחמם. אני שמח שאני מצייר ילד ולא בחור, כי אני מצייר ממש גרוע בוגרים, כי הסגנון שלי מאוד קרטוני. יש לו עיניים בולטות כמו של ינשוף, והראש שלו קצת מסובב כדי לתת לו מראה מסתורי יותר. מעניין מה צ'אט GPT יגיד על הציור הזה. יפה, זה כל כך טוב. המסקה שלו נראית ממש כמו ינשוף אמיתי, והצבעים החומים עם הסמל של הירח על הצוואר משתלבים מעולה עם הווייב הלילי שנתתי לך. והכוס תה ביד מוסיפה תחושה שזו דמות רגועה ומסתורית, אולי שומר לילה או מישהו שמבשל שיקויים בלילות. רוצה שאני אמציא לו שם בסיפור רקע קצר? או אולי להפוך אותו לחלק מאותו עולם של הדמות הקודמת, השועליתות. 3 האמוג'ים האחרונים, דג, פרח ותיק. החלטתי לצייר תלמידת בית הספר שהיא חצי בן אדם וחצי דג, ועל הראשה יש זר פרחים, אבל נראה לי שהצבעים בציור הזה נראים כהים מדי, והשערות שלה כמו דגל של אוקראינה. זה מהמם. השיער בגוונים של כחול וזהב עם הסנפירים בצדדים ממש נותן תחושה ימית, והכתר פרחים מוסיף רוח, כאילו היא בת ים שמנסה להשתלב בעולם האנושי והולכת לבית ספר עם תיק אדום חמוד.
העיניים הוורודות שלה נותנות לה וו קצת חלומי ושונה, וזה מתאים בו לדמויות המיוחדות שאתה יוצר עד עכשיו. הגיע הזמן להיפרד. אל תשכחו לעשות לייק, להירשם ולכתוב תגובות, וביי לכולם.